שלום עליכם. היום יום שלישי לסדר פרשת בשלח, שנת תשע"ג. עד עכשיו דיברנו בענייני טפח באישה, הערווה. לפני כן דיברנו על ליבו רואה את הערווה. אתמול דיברנו, לפני כמה ימים דיברנו אודות שיער באישה ערווה, דיברנו על שיערות של נשים נשואות שצריך שיחסו אותם, דיברנו אפילו על שיערות של בתולות שצריך שיהיו, לא יהיו פרועות ראש אלא קצת מסודרות, וכל זה כמובן בענייני קריאת שמע או תפילה או ברכות. אם אדם מותר להגיד קריאת שמע וכו', כנגד מראה כזה, אם יש גילוי כזה שנקרא ערווה. כיוון שאנחנו מדברים על מה שנקרא, כמו שחזל אמרו, שיער באישה ערווה, והסברנו שערווה זה לשון עירום, לשון גילוי, כמו שהסביר רש"י שהבאנו אתמול, שכל מקום שכתוב ערווה זה לשון גילוי, לשון מגולה. אז נביא גם כן מה שאמרו חז"ל, שאולי אין בו עניין של עירום, ובכל זאת רבותינו קראו לו ערווה. כל באישה. אישה שאם שרה לך, אז תדע לך, אם אתה שומע קול של אישה, באותו זמן, במקרים מסוימים, כפי שנסביר, יהיה אסור לקרוא קריאת שמע. למה? כי קול באישה ערווה. כך כתוב בגמרא בברכות, בדף כ"ד. השאלה שאנחנו רוצים לשאול, האם גם זה מעכב בדין קריאת שמע שלא לקרות אותה כשהוא שומע קול זמר של אישה? ועוד שאלה, האם רק קול זמר של אישה או אפילו קול מדבר, אם היא מדברת, כי הרי אמרו קול באישה ערווה. עונים את השאלה? אז זה מה שאני רוצה לברר, בקיצור כמובן. קודם כל מרן בשולחן ערוך, בסימן שלנו, סימן עין ה', בסעיף ג' כתב במילים האלה: יש להיזהר משמיעת קול זמר אישה בשעת קריאת שמע ותפילה או ברכה. בהגהה הרמ"א הוסיף: ואפילו באשתו, כלומר אפילו אם אשתו שרה לה איזה שיר, אותו רגע אם הוא שומע את זה אסור לו לקרוא קריאת שמע. יש בזה שאלה, אם הוא כבר קרא, האם יצא ידי חובה או לא, זה כל השאלה שאנחנו מדברים עליה. כמו בכל דין של שיער באישה ערווה, אם הוא קרא למרות זאת ממול אשתו או ממול אישה אחרת שהיא נשואה ועם שיערות מגולות, והוא קרא במזיד, אז הוא צריך לחזור על הקריאת שמע. זה אני מבין שהבנתם את זה, ודאי. אז אם כן, הבנו שמרן פוסק שצריך להיזהר משמיעת קול זמר אישה בשעת קריאת שמע וכו', והרמ"א הוסיף אפילו באשתו. אבל, והוא הוסיף, אבל כל הרגיל בו זה הרמ"א. והגה"א הוסיף, כל שהוא רגיל בו אינו ערווה. כך גם כן פסק בבית יוסף. אם הוא רגיל בו, כלומר הוא רגיל לשמוע את זה כל יום, מה יש בזה? אם כן, אנחנו מבינים מכאן דבר פשוט, שקודם כל זה ברור שרק כל זמר של אשתו וסתם אישה נשואה ואפילו פנויה, זה יכול לעכב, כל זמר, כלומר שיר, אבל לא כל דיבור. עכשיו השאלה היא, כיצד זה מעכב? אז המשנה ברורה שם בסעיף קטן ט"ז כותב, שאם בדיעבד קרה, כלומר, כשאומרים מעכב, מה הכוונה? האם הכוונה שהוא לגמרי לא יצא ידי חובת קריאת שמע אם הוא קרא וצריך לחזור או לא? או יש דרגות מסוימות, כמו למשל, יכול לחזור על קריאת שמע, אבל לא צריך לחזור על הברכות שלה. אז במשנה ברורה הסביר שאם בדיעבד הוא קרא, אמין, קרא קריאת שמע, בזמן שכל זמר של אישה נשמע, אם זה אשתו, אם זה אישה נשואה, whatever, אז חוזר וקורא בלי שיגיד את הברכות מחדש, כלומר זה כולה מסוימת. כן, מזה אנחנו מבינים, נראה מדבריו, שאם קרא במזיד, אם בכל זאת הוא יודע את הדין וזה אסור, בכל זאת הוא קרא וכי לא אכפת לו, אז לא יצא בכלל
ידי חובת קריאת שמע, וחוזר עם הברכות. אם כי ההנחה הזאת היא עניין שצריך להשאיר אותה בעיון, עד שנלמד אותה ביתר עומק. אבל בספר ילקוט יוסף, של רבי יצחק יוסף, הבן של הרב עובדיה יוסף, הוא כותב בהלכות קריאת שמע בסימן עין ה' בסעיף י' ז', הוא כתב, על כל פנים, בדיעבד, אם קרא קריאת שמע ולא נזהר מכל זמר של אישה, הוא לא צריך לחזור ולקרוא. אז יש לנו כאן עכשיו דעה שמקלה בעניין הזה. כמובן לך תחילה אסור, כמו דעת מרן, אבל אם כבר קרא, בגלל שלא ידע או משהו כזה, לא נזהר, אז הוא לא צריך לחזור על קריאת שמע. נראה לה, אני יודעתי שגם לדעה זו, אם קרא במזיד, ככה נראה לי, אילו לכן מה החידוש שמחדש לי, נדמה לי שהוא אומר לנו כאן שאפילו קרא במזיד, שאם קרא במזיד, אז הוא לא יצא. ון, רק מדובר בשוגג. אם קרא בשוגג, הרי מקודם אמר שצריך לחזור, אבל בילקוט יוסף אמר לא צריך לחזור. צריך עיון בעניין, באמת. בכל אופן, זה מספיק לעניין של כל זמר של אישה במובן הזה בשבילנו. עוד שאלה. עכשיו, כיוון שדיברנו בעניין של כל זמר של אישה ביחס לקריאת שמע, נדבר עכשיו על שמיעת כל זמר של אישה באופן כללי. האם מותר לשמוע כל אישה באופן כללי? אישה שרה, אם ברדיו או ממולך, מה הדין? לא קשור עכשיו לקריאת שמע. קריאת שמע אמנו שצריך להיזהר, ודאי שלא. אבל סתם לשמוע כל זמר של אישה. המשנה ברורה שם בסעיף קטן י' ז' בשם הפרי מגדים הוא מביא, שלא בקריאת שמע שרה, מותר. רק בתנאי אחד, שלא יכוון להנות מזה, כדי שלא יבוא לידי הרהור. כי הרי סתם לבוא לידי הרהור של תאווה, זה אסור בכל מקרה. כלומר, אדם חייב להיזהר מכל. אבל לכאורה, הוא כותב במשנה ברורה, בשם הפרי מגדים, שאם אתה שומע כל זמר של אישה, ואתה לא שם לב, זה לא אומר לך כלום, ואתה לא מקפיד להרהר בזה, לחשוב על זה, לא נורא, מותר. אבל צריך להבין שבאמת כאן הוא התכוון לאישה פנויה, אישה שלא נשואה, אבל בערבה ואשת איש, כמו אישה נשואה, פסק שם, במשנה ברורה, שלעולם אסור לשמוע. אם כן, עכשיו אנחנו מבינים שלדעת המשנה ברורה, בשם הפרי מגדים יוצא שלשמוע כל זמר של אישה אסור, אם היא נשואה. אם לא נשואה, ואתה לא מתכוון להנות מזה, כלומר, אתה לא מערער, לא, זה לאחר יד, נגיד היית באוטובוס ושמעת ברדיו, אז זה לא נורא, אם היא לא נשואה. אם היא נשואה ואתה מכיר אותה, זה בעיה. יש עוד הרבה הרבה הלכות בדברים האלה. גם כן, גם יש מקרה שפנויה, יהיה אסור לשמוע אותה, כמו דין של ערבה. מתי? במקרה שהיא נידה. כי הרי פנויה שהיא נידה נחשבת בכלל העריות, כך כתוב בפוסקים. עוד פעם, פנויה, אישה לא נשואה. והיא בשעת נידתה, אז היא נחשבת כמו ערבה. העונשה בקרת, זה לא סתם, כך כתבים הפוסקים. אם כן, ודאי שבכל מקרה שזה ערבה, ודאי שאסור לשמוע. מה לגבי אשתו? אז יש כאן חילוק בעניין. אם הוא רגיל בה, אז לכאורה, כי כבר שמענו, הבנו שמותר, בגלל שהוא רגיל בה. אבל בתנאי הוא צריך לבדוק את עצמו, אם זה לא מביא אותו לידי הרהור או משהו כזה, בשעה שהיא נידה וכו' וכו'. אני לא נוגע הרבה בדינים האלה, כי הרבה הפוסקים דיברו הרבה בהרבה פרטים בעניינים האלה, כדאי לה כלומר את זה באופן שטחי. וזה מביא אותנו לעוד שאלה. עד עכשיו דיברנו לכל זמר של אישה מסתם היהודיה. מה עם כל זמר של אישה גויה? האם מותר לשמוע או לא? המשנה ברורה כתב שם שכל זמר של אישה נוכריה, לא משנה, פנויה, או נשואה, אסור לשמוע, גם כן. למה? כי גם היא בכלל ערבה. גם גויה היא בכלל ערבה. וכאן, במקרה של גויה, אין הבדל בין פנויה לנשואה. כי הם כולם נידות. אם היא נידה, זה נחשבת בכלל ערבה.
פנויה או נשואה, הרי אין דין נשואה אצל הגויים, אין דין אשת איש. בוודאי, אותו דבר, אסור, ודאי אסור, אבל אין דין של אשת איש. אין הבדל בין פנויה ללא, כי הם מועדים, אתה יודע למה. בכל אופן, באה משנה ברורה, אומר, כל זמר של אישה נוכריה אסור. למה? היא בכלל ערבה. כך הוא כותב, עיין שם. חייבים עלו לומר את השאלה האחרונה בעניין זה. באיזה מקרה? משה, אתה מקשיב? מוישה, נרדמת? באיזה מצב יהיה מותר לקרוא קריאת שמע וללמוד תורה ולברך כל דבר שבקדושה ולהתפלל אפילו אם אתה שומע כל זמר או כל דיבור של אישה? זה שאלה קשה. אחרי מה שלמדנו, האם יש מקרה כזה? אני רק יכול להעריך מדברי המשנה ברורה בסימן עין ה בסעיף קטן י' זיין וי' ח' שאפשר להבין משמה צד היתר בכמה מצבים, וכמובן זה רק בדיעבד, לא הייתה לו ברירה אחר, יצא לו ששמע. אז בוא נראה מהם המצבים שאולי זה מתיר אפילו לקרוא קריאת שמע במצב זה, שאתה שומע כל זמר של אישה. א', נניח שאתה נמצא במקום של גויים, או נניח אתה נמצא במקום של יהודים חילונים, אתה נמצא במנהטן למשל, בווילג' שמה זה, אפילו אם יש יהודים חילונים, אז מה קורה? יהודי חילוני, אם הוא פותח לך את הרדיו למשל של אישה נשואה או משהו כזה, אז אי אפשר למחות בהם, אי אפשר להגיד להם תפסיקו גברת, תפסיקי להשאיר. אתה יכול להגיד את זה לגויה? אתה יכול להגיד את זה לאישה חילונית? תראה מה עשו, בגלל שהדתיים החרדים למשל מקפיטים שבאוטובוס יסעו, אמין שהנשים יהיו בצד והגברים יהיו בצד, תראו מה, כמה נשים שממש מסרו נפשם, נשים חילוניות שמסרו נפשם בשביל לנגח את הדין הזה, וכמעט ומצליחים, צערנו הרב. אז במצב כזה שאתה לא יכול למחות, לא יכול להתלונן, אתה לא יכול לדרוש מהם שהאישה תפסיק, או להגיד לו, היי, נהג, תסגור את הרדיו, יש אישה שרה, ואתה רוצה לקרוא קריאת שמע, נגיד, או ללמוד תורה בזמן אתה לא יכול להגיד לו את זה. אז במקרה זה, המשנה ברורה אומר, אתה יכול להמשיך בלימוד שלך. אתם? בתנאי, כמובן, שאתה לא נותן את ליבך לזה. כלומר, אתה לא מתכוון להרהר על האישה הזאת ששרה. רק שיתאמץ בליבו, מוסיף המשנה ברורה, לעשות מאמץ, לכוון לקדושה שהוא עוסק בה. אתה קורא קריאת שמע, אז תכוון בקריאת שמע. ברגע שאתה מכוון בפירוש המילים של קריאת שמע, המחשבות לא מתחלקות, אי אפשר לחלק אותם לשניים. אתה נותן את המחשבה שלך לקריאת שמע, אתה כבר לא תשים לב לשיר של האישה ששרה. הבנתם? אז במצב כזה מותר, בזמן שהכל נשמע בית פרעו בזמר. מובן? אז זה צד אחד. יש עוד דרך שמותר לך לקרוא קריאת שמע וכו', וללמוד תורה ולהתפלל, במצב שאישה שרה. או במצב שאישה מדברת. הרי כתוב, אמרנו שאם כל אישה בעירה, אם זה רק שירה או שזה... טוב. עכשיו יוסף ניאזוף מצלצל שאשתו ג'וליה is in labor, היא עומדת ללדת. הוא שואל מה יקרה. בכל אופן, בואו רק נברר את הנקודה הזאת ונפסיק. אם האישה מדברת בדברים רגילים, מדברת איתך, מדברת על מה שהיה במרקט, בשוק, קניתם תפוחי אדמה, משהו כזה, דבר שאין בו עניין מקצועי. לא מדובר באישה שנותנת לך הרצאה, כי גם זה בעיה. כי הרי אתה מתעניין, האישה שנותנת לך הרצאה, אתה כולך תפוס במה שהיא אומרת. אבל בדברים רגילים שאתה רגיל בהם, ולא מתכוון להנות מזה, ואין לו הרהורים מזה, כי אלו דברים של עסק, או דברים של צורך הבית, מותר לו לעסוק בלימודו, אפילו שהיא מדברת. מדברת עם השכנה, אסור לך להמשיך בלימוד שלך? מותר לך.
יש מחמירים באישה שמספרת מעשיות באורך. נגיד יש איזה אישה, כמו שאני זוכר באוניברסיטה, היו סוחרים אנשים מיוחדים לספר סיפור. והיו נשים שמרצות ונותנות סיפור. במצב כזה, אולי אתה נהנה מהבדיחות שלה, אולי אתה נהנה מהסיפור שלה, וזה גם בעיה, יכול להביא אותו לידי הרהור. אז במצב כזה, אל תקרא קריאת שמע. טוב, זה אפשר להבין. צריך לעיין בזה בבן איש חי, בפרשת בו, בסעיף קטן י' ג'. בכל אופן, מה שנראה לנו מכל זה, שהחרד לדבר השם, יהיו עיניו בראשו. אתה חכם, אתה יודע מתי מותר ומתי לא. אתה שואל את ליבך, אתה יודע. אתה לא שם לב בכלל, אין לך שום נטייה לשמוע, אז מסתם זה מותר. אתה מבין? אבל אם אתה שם לב ואתה רוצה לשמוע, איזה קול יפה זה, ואתה משתף את המחשבה של יופי הקול לאישה, יכול להיות שזה בעיה. אז לפי המצב, לפי המצב הסביבה, לפי מצב העניין, לפי מצב הדיבור, לפי מצב מי זה מדבר, מי זה שר, אז ינהג כפי הנדרש על פי ליבו וחוכמתו, וגם צריך להגדיל ידיעותינו בנושא ללמוד הלכות בעניין זה, כי רוב העולם הוא לא מודע לדינים האלה כהלכה, כידוע. מובן? אז בואו נסתפק בזה להיום.